כן, ויאללה הפועל, כי בשורה התחתונה זיו ארי הופך להיות המאמן שנמצא בעמדה שלו הכי הרבה זמן בליגת 1-0, וזו אמירה של הפועל ירושלים. טוב, השאלה היא באמת אם מאמן בתוך המציאות של מדינת ישראל, עם כל הלחצים, יכול להמשיך כל כך הרבה שנים באותו מועדון. זה לא פשוט, יש עייפות החומר. פועל ירושלים, 4-3-3, קלאסי של זיו ארי, עד אלי בשער. קפיטה יהיה בחוד ההתקפה 29 על הגב. כן, העניין המשמעותי פה בפועל ירושלים זה הציבות של אלטמן כקשר אחורי. אני חושב שהוא באמת, יש לו יכולת טכנית, הוא שחקן יותר קדמי, עושים את זה הרבה בעולם בשביל התחלה. בני סכנין מוציאה את המשחק הזה לדרך, מחזור מספר 3, ליגת 1-0, סכנין תתקוף את השער של אדלי מימין, סכנין לא הפסידה בליגה. והנה ההזדמנות עכשיו של סכנין לעשות כאן משהו, וכדור הרוחב מטייל שם בתוך הרחבה, הנה הוא, זאי אחמד, עושה את ההטייה שמאלה ומנסה לגנוב ימינה, טאג'י כדור טוב, ועכשיו סולומון עם 1-0 לפני סכנין! איזה שער נהדר, אביב סולומון, דקה 11, התקפה מתואמת, וסכנין עולה בתוכה, איזה שער לאביב סולומון, איזה! שלמה! אגב, הפועל ירושלים פה מחדשת משחק, מבלי שקיבלה את האישור לכך. זאי אחמד, גם טאג'י. ובסופו של דבר, השער הנפלא הזה של סלומון. זו השלישייה שמתפקדת לסכנין בצד שמאל. הוא לא הסתבך יותר מדי, הוא ראה את הפינה הפתוחה. נתן עם הפס בדיוק ליד הקורה, השער באמת של איכויות. חכם של אבו חצר, סולומון, יופי של מסירה, הנה ההזדמנות, אחמד בועט לידיים של אדלי. זהו, רואי רן שלנו מסיים מחצית ראשונה שהייתה בשליטה של בני סכנין שמובילה בצדק 1-0. אביב סולומון כובש בדקה 11. לא, השאלה איך אתה מגדיר שליטה, כי הכדור היה יותר אצל הפועל ירושלים, אבל באמת זה היה נראה שסכנין. עומר אגבדיש מפנה את מקומו בהפועל, הביא עומר אגבדיש. הוא יביא יותר איזון לקו ההגנה, היום מקובל לשחק עם קו ההגנה של 4 שחקנים, אבל בקו ההגנה זה בעצם לצוות 3 בלמים, ואז זה נותן יותר איזון לחלק האחורי. כנראה שזיו ארי לא היה מרוצה מאגבדיש, או שאולי הוא היה פצוע. יש תנועה של שחקנים בני סכנין, רואים את הכדור זע ונע מצד לצד, ועכשיו זה מסוכן בתוך הרחבה, הנה ההזדמנות ה-2-0! סער טאג'י, 55 דקות, בני סכנין מכפילה, איפה הגנה של הפועל ירושלים? ועכשיו, קצת יותר להירגע. והכל התחיל מכדור ארוך מצוין של חילו לדעתי, לסלומון. סלומון נותן כדור רוחב באופן מיידי, לא עוצר את הכדור, וטאג'י מגיע מהחוק. מהלך, שוב מהלך יוצא מהכלל. מהלך של התקפה מתואמת, של שחקנים מתואמים. ודראפיש מקבל פה תוצרת משחקנים שהוא בעצם במרכאות גידל אותם בקביע הטוטו, שנתן להם דקות בקביע הטוטו, שאולי הם לא היו מקבלים את הדקות האלה אם הקבוצה הייתה עוברת בבקרה. והקבוצה שלא משחקת יוצא מהכלל. מאונגה, הוא לא בועט לשער. עוד ניסיון להפתיע את אדלי, ולפעם השוער הניגרי בטוח. סייר טאג'י מימין, אניס היש, טאג'י נותן לו, היש בועט לידיים של אדלי. חילוף חמישי, תמו החילופים, הוואקה השטה נכנס במקומו של אופק בידון והפועל ירושלים. זה מראה עד כמה זיו ארי מרוצה מהמשחק. 5 חילופים עד עכשיו של זיו ארי, 1 של דראפיץ', והנה הוא דוין מקבל כדור וכובש במשחק הבכורה שלו. פחות מ-10 דקות על המגרש, הפועל ירושלים חוזרת. בואו נראה את זה כאן. אין נבדל של דוין עצמו, אין נבדל. חלוץ, רן, חלוץ! כמה זמן ביקשת? חלוץ! ילד דוין, ההולנדי בן ה-24,
הפועל ירושלים חוזרת לחיים. זה ההולנדי של ירושלים. נכון. יש שם עבירה על הוואקה של חילו. סוג של עבירה בלי כדור. חורי. חורי. הכדור הזה, זה השלוש, זאת תהיה קרן. מצב מסוכן מאוד עם סכנין בתוך הרחבה. גם הוא, רנג'לו יאנגה, חלוץ נבחרת קורסאו, נכנס כאן. כן, והוא נכנס במקום אבו חצרה. למעשה אין פה שינוי טקטי. הפועל ירושלים צריכה לנצל את זה, הנה כדור הרוחב. נידה מעורב מאחור. הנה ההזדמנות, אוי זה מסוכן, נידם מפספס שם את המסגרת כשאנחנו דקה. זוג של הזדמנות האחרונה, נידם יכל להפוך את כל המשחק שלו עם כדור לחיבורים עכשיו. צהוב לספסל, חסר מהיר לשופט על זמן, אני לא בטוח שזה הצהוב אליו דווקא. ייקח את הכדור לדעתי. כן. מסיים את המשחק הזה נס סכנין עם ניצחון ראשון לעונת 23-24 תחת סלובודן דראפיץ', והערב הזה הפועל ירושלים עם הפסד שני ברציפות פותחת עונה עם נקודה אחת מתוך 9 אפשריות. המומנטום של בני סכנין